טוב, שלום לכם. בנינו כאן ליפטר חדש. אפשר לראות אותו כאן. הנה זה הליפטר, מתחבר לספק מתח גבוה. הנה כאן אנחנו רואים מתח. יש עוד שאריות מהמתח הקודם. כן, זה מתח פה בקילו וולטים. וכאן יש את הזרם במילי אמפרים. בואו נדליק אותו ונראה איך הוא יעבוד לנו, אם הוא ירחף או לא. 3, 4, go. הנה המתח עולה, אופה, הנה הוא מרחף, אתם רואים, יפה, עומד יציב, יפה. אני רואה פה, יש לנו פה כמעט 20 קילו וולט וקצת יותר מחצי מילי אמפר, 0.6 מילי אמפר, אפשר לחשב את ההספק, ואנחנו רואים אותו מרחף, ככה יציב, הנה מלמטה. הנה מלמעלה, מרחף לו ביציבות, הלא זז, ממש יפה. ומעניין מה יקרה אם אנחנו, טוב זה לא מעניין אם נזרוק לו פה כל מיני, פה אני מרגיש את הרוח שהוא מוציא, אפילו אפשר להריח קצת את האוזון שהוא עושה, ואולי בסרטון הבא אנחנו נזרוק לו פה קצת איזה צמר גפן או משהו שנראה את ה... רוח שהוא עושה. עד כאן.